טוב, את הפרק השבועי שלנו על הפגנות השמאל אי אפשר להתחיל בלי הדבר הבא, עוד מעט גם ההתפתחויות האחרונות מהערב, אבל קודם, מני נפתלי למד בסוף השבוע שלכל מוצאי שבת יש יום שישי. אתה רודף פרסום, ואתה, אני אומר, את האמת, מי שיבחר בך זה שעוריה. מי אמר שאני רץ לפוליטיקה? אז בוא נעשה סדר, אייל, בוא נעשה סדר. למה אני עושה מה? הפגנות נגד השחיתות השלטונית. מי אתה בכלל שאתה עושה נגד? הנה, עובדה רואים שאני מצליח. הוא במדיעות, הוא תושב מדינה. גם אתה מבחינתי לא שדרן, אז מה, מה קשר? אחד לשני. תקשיב, נשארו לנו 2-3 דקות, אני רוצה לשאול אותך 2 שאלות לסיום. אחד, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? לא, אני לא מוכן לדיבור הזה, אני לא תתת את התשובות שלי. אין בעיה, אני הולך, ביי. אם אתה רוצה את הסיפור הזה שאני הולך, אני הולך. אוקיי, תודה רבה לנפתלי. נזכיר לנו בסופו של דבר, גם קיבלנו את מה... בני ציפר, שלום לך, לילה טוב. זר המנצח הולך לאייל ברקוביץ' כתבת. תסביר לנו מדוע. כי הוא האדם היחיד שהעז, כאילו בתוך כל התקשורת שמפנגת את מני נפתלי וזה, הוא עז להגיד לו את האמת, אבל בצורה הכי קולית שיש. הוא אמר לו, הוא תקע את הסיכה במקום הכי כואב. הוא אמר לו, אתה לא גבר, ושזה היה הכי חשוב למני נפתלי, לצאת גבר. והוא הוכיח לו שהוא לא גבר. אבל אתה מסמל אבל עבור רבים, אתה יודע, את איש העולם הגדול, וזה מאוד מחובר לתרבות. זה דבר תרבותי? דווקא זה הכי תרבותי שיש. במה? להגיד לך למה? התרבות, הרי הרומאים והיוונים לפניהם, האידיאל שלהם זה היה הגבר. הגבר זאת אומרת האיש ההגון, האיש המכובד, האיש שעושה דברים לא במניפולציה, אלא הכל ביושר, ישר ככה. ישר בעיניים, וזה בעצם האידיאל של התרבות המערבית. זה דבר שהוא לחלוטין, הוא אמר, אומנם, אני לא יודע, אם... וברקוביץ' צריך להזכיר, פותח את הרעיון הזה בזה שהוא אומר למני נפתלי, אתה לא גבר. זה היה המשפט הראשון שלו ברעיון הזה, אתה לא גבר, זה מה שהוא אומר למני נפתלי. נכון, זה היה פשוט ממש משפט כל כך נכון, כי הוא, בעצם זה מצדיק לך פתאום את כל הערכים ששכחנו מהם, הערכים הפשוטים האלה של השכל הישר, שפתאום אומרים, רגע, האיש הזה שמנהל את כל המדינה עכשיו, שעושה הפגנות וזה, למעשה, בואו נסתכל עליו קצת מקרוב ונראה, הוא לא, אולי הוא איש לא הגון, אולי הוא עושה דברים בצורה מניפולטיבית, אולי בעיקר, הוא עובד עלינו. בעיקר, אני רוצה, בני, שנבחן את התגובות של מני נפתלי, לא רק על בסיס הרעיון הזה, אלא גם על בסיס רעיון קודם, עם דוריה למפל בערוץ 2, חודש אוגוסט האחרון, שגם אז היא מאמתת אותו בצורה מאוד אמיצה, צריך לומר, עם המציאות ועם עובדות. הנה קטע ממה שהיה שם. ראש הממשלה בפאניקה, בלחץ. רגע, רגע, שנייה מני, אבל מה זה הגרף לא נכון? המספרים האלה לא נכונים? אני אענה לך על הכל, שנייה, תני לי להתבטא. אני אתן לך להתבטא, מבטיחה לך, אתה תתבטא. אני אענה לך על הגרף. אבל עסקנו בגרף. בוא נתייחס לגרף ונמשיך אחרי זה, תדבר על הכל. אני אתייחס למה שאני רוצה, עם כל הכבוד. אני אתייחס לכל. לא, עם כל הכבוד באת להתראיין, אז יש איזשהם כללים. אז בוא, נשאלת על הגרף. בוא, תדבר על הגרף. לדבר על כל האשמות וגם על הגרף. זה נשמע שאתה מתחמק. ראש הממשלה בפאניקה מטורפת. בני, עכשיו, זה לא שאני מעמיד את דוריה למפל ואת אייל ברקוביץ' אחד מול השני, כן, הוא לא עיתונאי, לא, אבל בכל זאת, גם דוריה חטפה אז לא מעט על הרעיון הזה. נכון, בזמנו. כי פשוט כן, בשביל כי אם פוגעים בציפור הנפש של השמאל, זה מני נפתלי, אז כולם מתנפלים. אבל מצד שני, לפי דעתי, זה התבטא, המכה הזאת, הנוקאוט הזה שקיבל, התבטא מאוד בהפגנה. הרבה פחות אנשים באו, ואני חושב שהייתה לזה, לאייל ברקוביץ' היה חלק גדול בדבר הזה. ולא כל כך בתוכן של הדברים, אלא בקוליות ובסגנון שהוא אמר, בסגנון הנונשלנטי הזה, העמידה הזאת שלו, ואומר לו, אתה לא גבר, אבל בלי כל ההתלהמות הזאת, וזה מה שיפה, ולעומת ההתלהמות של מני נפתלי, שלא מסוגל להיות קול, להישאר קול. טוב, עכשיו במקביל, יאמר לך, ואמר את זה גם אתמול מני נפתלי בהפגנות, הוא אומר, בסדר, אז העליבו אותי, עשו ככה, אבל תראו את הקהל הגדול שבא להפגנות, כלומר, זה עובד בסופו של דבר, הוא מצליח לסחוף את הקהל מבחינתו. כנראה שפחות ופחות, כלומר, היה פחות, לכל הדעות היו פחות אנשים, אבל
אולי בלי קשר לאייל ברקוביץ', אבל זה גם נתן איזשהו עוד סיכה בבלון הזה, ואני חושב שבסופו של דבר אנשים, זה נכנס כן לאנשים לראש, שהאיש הזה שאמור להיות המנהיג הגדול שלהם, אולי לא כזה, באמת, אולי הוא לא גבר. היו לך כמה עימותים איתו, נכון? כן, האמת שבאופן אישי הרגשתי, אייל ברקוביץ' גילו עשה את העבודה בשבילי, כי בכל פעם שאני הייתי מול מני נפתלי באולפנים כלשהם, תמיד המנחים נתנו לו את כל הזירה, כאילו, לרשותו, ואני הייתי אמור ככה איכשהו להשתחל בין הצעקות שלו והמניפולציה שלו. אז יש כאן גם נקמה קטנה עבור בני ציפר. בהחלט, בהחלט. בני, תודה רבה, לילה טוב.